אז מה קורה חברים? אני יודע שאני קצת צרוד, אבל פורטנייט! תכתבו לי בתגובות מה אתם רוצים שיהיה הסרטון הבא. מיינקראפט, ברול סטארס, עוד סרטון של פורטנייט? אל תתייחסו כי המצלמה שלי סתומה לגמרי. מתחילים! מתישהו. אולי עכשיו? בבקשה? לעזאזל! רק התחיל הסרטון, אני יודע, אבל תעשו סאב ולייק. כמה זמן הסרטון הזה יימשך? עד שאני אמות אני מניח. איזה כיף. אני עומד לשחק עד שישעמם לי בחיים. טיגי טיגי טי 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 אני יודע שיש לי איכות גרועה, ברור, כי אני רק מתחיל. אל תתייחסו כי המצלמה שלי סתומה, כבר אמרתי, היא כל שנייה תזוז לי, אולי אני אצטרך לסדר אותה בצורה נורמלית. יופי, התחלתי, אז נקפוץ. איפה אני נחת? לא יודע איפה לנחות. אני נחות באזור הזירו פוינט. איזה כיף שהוא שבור לגמרי. yippee! כיף לי מאוד לצלם לכם סרטון. אומייגאד, כמעט מתתי. לא ידעתי שזה עושה את זה, כמה זמן לא שיחקתי. לא, הייתי אמור לדעת שאני יכול למות מזה? כאילו, סדר את המצלמה? זה לא מצלמה, זה יותר כמו טלפון. די גרוע, אני מניח, I guess, כאילו. למה אני מצלם סרטון? כי משעמם לי בחיים ואני רוצה צפיות. לא יודע, אולי מישהו יעריך, אני לא יודע לדבר, את מה שאני עושה. בן אדם, רק התחלנו. עומד להיות לי מאוד... איפה הבן אדם? בן אדם... הנה הוא. אני שומע אותו, לא רואה אותו. הנה, בראש לו. בראש של אמא שלו. לדבר יפה, נכון, אני צריך לעשות תוכן מאוד חינוכי. בוא נמשיך. אומייגאד, מה זה קשה גם לבדוק איך זה מצלם וגם לשחק. תיבה, או שרק אני חושב שזה תיבה. סליחה, אני קצת לא בסדר היום. מה אני רואה שמה? אני הוזה? אני הוזה? אני רוצה את זה על הגב שלי. הצילו. בן אדם, תמות. אחד מת. השני עומד למות. השני גם מת. let's go. GG. fuck it bitch. אני אפסיק לקלל כי זה לא בסדר. לא בסדר, לגמרי לא בסדר. אתם צודקים, אני טועה. סליחה, זה פשוט בטבע שלי לקלל. שההורים שלי לא ימחרו אותי לאיזה מישהו דפוק. בוא נקווה, הופה. באתי להגיד משהו, אבל לא מישהו היה פה. בוא נקווה שהסרטון הזה יגיע לכמה שיותר אנשים. אני רוצה לעשות לכם תוכן יותר איכותי מאשר כאילו לצלם לכם דרך הטלפון. איפה המרסס שלי? בוא נלך להרוג אנשים. אולי די לזוז. ננסה למקם את זה בצורה טובה. כואב לי מאוד הרגליים. הנה, ראיתי את זה. הסתכלתי איך זה מצלם וראיתי בזווית של המצלמה, איזה מזל. לא, אני עומד למות ואז הסרטון עומד להיגמר. לא למות, בבקשה לא למות. אני רוצה לעשות תוכן יותר איכותי. פאק יו. אני עומד לחתוך את זה בעריכה. אומייגאד. תמות כבר. זה עצבים. אמרתי לכם שאני לא בסדר היום.
סרטון ראשון שעולה לערוץ, כאילו יש לי שורטים וכזה על פורטנייט, אבל הפסקתי לדי הרבה זמן, אבל זה סרטון, זה לא שורט. זה פיזית סרטון. ראשון. סרטון. אני יודע שלא מגיעים רחוק ביום הראשון, אבל... ייי. בוא נקטין את הנשק שלי כי אני... יש פה מישהו? Excuse me? Excuse me, sir? שלום? סיביליזציה? אני לא לבד בעולם הזה? סיביליזציה! הנה, פיו. אני צלף גרוע מאוד. לא פגעתי אפילו לא אחד. הנה אנשים. פגעתי פעם אחת. איך פספסתי את זה? היה פה בן אדם, לא? אומייגאד. יא בן של... איזה פינצ'ס! זה היה סרטון. תודה רבה שצפיתם. אני אעלה עוד סרטונים בהמשך. אם תאהבו, אני אמשיך עם הערוץ הזה אולי. הכל תלוי בידיים שלכם. אז תצפו, תשתפו, ואני סיימתי להיום. אז ביי.